משתמשים בחלון הניווט של אקסס, תשמחו להכיר את קוויקליסט. קוויקליסט הוא תוסף שמאפשר ניהול מהיר ונוח יותר. הוא מביא המון נתונים על כל האובייקטים ומאפשר לסנן לפי כל העמודות. ולמיין גם לפי כל העמודות. בנוסף, יש בו גם תחליף למנהל הטבלאות המקושרות של אקסס, שבמקום לנהל את הטבלאות בנפרד, הוא מנהל את המקורות עצמם, מה שיותר זריז. להתראות.